הקמח הזה לקמח שהוא תירס. באמת, אני לא מבינה מה ההבדל בין זה לזה. יופי, אז אני אכין את הפיצה שלי, הכל בסדר. אוי, נראה לי שהיא צריכה עזרה משפית מקצועית. אני אלך. היי. אולי את צריכה עזרה בין לבשל? כן, האמת שאני אשמח. ברור, אני יכולה לעזור לך, ועדיף את הקמח של התירס, כי הוא עושה את זה יותר פריך. אני שפית, דרך אגב. קוראים לי אמילי. תודה רבה לך, אמילי. אני אחזיר את הקמח הרגיל. טוב, אולי רוצה שנהיה חברות? רוצה? ברור, סוף סוף חברה שהיא שפית, יש. אוקיי, אז בוא נלך למטבח שלי. אוקיי. טוב, אז עכשיו אנחנו מכינות פיצה. אוקיי, אז תפתחי את הקמח. זה בדיוק מה שבאתי לעשות. יופי, אז תפתחי אותו. אני אקח את הקמח הזה. אופסי, מה עשית? בטעות. טוב, לא נורא. אני אעשה את זה, בינתיים תשבי במקום. אוקיי. נו באמת. האוכל מוכן. יופי. אני שמה את זה שנייה על השולחן. אני שנייה אביא לנו סכו"ם. לא! מה קרה? לא, הכל בסדר. אני אביא סכו"ם. את יכולה לשבת. אוקיי. איפה הסכו"ם? שם למעלה. אוקיי, הבאתי את הסכו"ם. קחי. אוקיי, תודה. יופי, בוא נאכל. וואי, סיימתי, זה היה ממש טעים. נכון, מתכון שלי. ממש טעים, באמת, את חייבת לשלוח לי. אוקיי. בוא נכין עכשיו קינוח. אוקיי. טוב, אני באה להכין איתך את העוגיות. אני פותחת את הקמח, אוקיי? לא, אני אפתח את הקמח. הכל בסדר. אז אני אכין את הבצק הכי טוב. לא, גם אני אכין את הבצק, הכל טוב, את יכולה לשבת. אוקיי. שבי, הכל בסדר, אני אכין פה עוגיות, עוגה, מה שזה לא יהיה, הכל יהיה טוב. טוב. יופי, אני אתחיל להכין. טוב, הכנתי עוגה. אני יכולה לבוא להגיש? אני יכולה... הנה אני מגישה. אוקיי, הנה הגשתי. אוי, לא! הכל נשפך. מה עשית? אופסי. טוב, אני מכינה עוגה חדשה. את יכולה לשבת. עשית מספיק בלגן. באמת. עכשיו אני אכין עוגה חדשה. יופי, הכנתי עוגה חדשה. אפשר לבוא להגיש אותה? כן. יש! הפעם לא עושה טעויות. אוקיי. אני הולכת. מה עשית? אופסי. נו באמת, אני אכין חדשה. אוקיי. לא. הכנתי חדשה. טוב, אני מביאה אותה. יש עוגה. היא נראית ממש טעימה. את יכולה לטעום. אוקיי. יש עוגה. מה עשית? למה אכלת את כולה? לטעום זה לאכול קטן, לא גדול. אופסי.
אופסי, לא יעזור. טוב, אני אכין פשוט מקרונים. אוקיי. באמת. אפשר לעזור בבדק לו. אפשר לעזור בלשים את הפוצפוצים? לא. אפשר לעזור אולי לשים בטון? לא. יופי, המקרונים מוכנים. אפשר להגיש אותה? מה עשית? אופסי. מה עשית? נו, זה... אני לא מאמינה. אוקיי, היא הלכה עכשיו. טוב, אני אאסוף את המקרונים האלה. נו באמת, למה כל הזמן אני עושה רק דברים גרועים? למה פעם אחת לא יכולתי לעשות משהו באמת? אבל מצד שני מגיע לי חברה שתעריך את הדברים שאני עושה, ולא תצעק עליי כל הזמן. נו באמת, אין לי כוח כבר לענות לה. אני פשוט אנתק וילך לישון. טוב, אני אלך לישון. וואי, סוף סוף אני קמה בבוקר בלי לשמוע את השעון המעורר הזה. איזה כיף. טוב, אני אלך. מי זה? או זאת? זאת אני, אמילי. אמילי, כנסי. תודה באמת, שנה שאני דופקת. וזה ביטוי. טוב, כנסי, יש לי משהו לדבר איתך, אוקיי? אז תקשיבי, אני קצת חושבת שאנחנו לא יכולות להיות חברות יותר, פשוט אני מעדיפה חברה שתעריך את הדברים שאני עושה, ובוא נגיד שאני לא כל כך טובה בלבשל, אז זה הצד החזק שלך, ואין עוד בילוי שאנחנו יכולות לעשות, כאילו, אז סליחה שעשיתי את זה. אוקיי, סליחה, אני מקווה שתביני אותי, ברור אני מבינה אותך, הכנתי לך פה משהו, גם אני באתי להגיד את זה, יופי. אז הכנתי לך וולדה. תודה רבה, ממש תודה. כן, בבקשה, קחי. אז ביי. אני אלך. ביי. אוקיי, זה היה מוזר. רגע, שכחתי להגיד את המשפט שלי. למה תמיד אני נופלת על החברות האלה? באמת? קרה משהו? לא. הכל בסדר. אוקיי, אני אלך. למה תמיד? טוב, מצד שני, דווקא זה ממש טעים. אולי אני אחזור להיות חברה שלי.